לכל תלמידי איזיו, אנחנו שעה מספר 18 בפרק האנגלית השני של מועד קיץ 2020, בואו לפצח אותה ביחד. שואלים אותנו, an appropriate title for this text would be, מה מתוך ארבעת התשובות מתאים ביותר להיות כותרת הקטע? אחד, as a dictionary of American underworld lingo, an inside job, an עבודה פנימית, מתוך הכלא. אז זה מתאים לי. למה זה מתאים לי? בפסקה הראשונה אנחנו בעצם מקבלים תיאור בכלליות, הצגת המילון, פלוס המטרה ודוגמאות שלו. כן, מטרה למה כתבו אותו, והדוגמאות. אחר כך מספרים לי קצת איך הוא נוצר. איך הוא נוצר, מי יצר, איפה, ומי השתתף. בהכנות, נכון? מספרים לנו שהאורחים, גם הם היו אסירים, ועוד 30 תורמים לידע, שכולם נבחרו על ידי בעצם תחומים שונים. מה גם אומרים לנו כאן? שבפסקה השנייה זה היה המילון הראשון מסוגו שבוצע מבפנים, זאת אומרת מתוך כלא, מתוך הפשע. מי שעשה אותו הם פושעים. ואחר כך, בעצם, יש לנו את הפסקת הסיכום שלנו, שמסכמת מה עשו אותם האורחים, השתחררו מהכלא ועשו מזה איזשהו סל. אז אנחנו יכולים להגיד שהכותרת לטקסט היא יכולה להיות המילון, שזה עבודה מבפנים, מתאים לנו. בוא נלך את שבעה מספר 2. Great Meadow Prison, giving convicts a second chance. לא דיברו איתנו על זה שנותנים לנאשמים, לאסירים, הזדמנות שנייה. אלא נותנים להם הזדמנות לעשות משהו טוב. לא שמשחררים אותם ואומרים להם, קחו, יש לכם עוד הזדמנות בחיים האמיתיים. אלא, אם אתם רוצים, אתם יכולים להשפיע ולעשות משהו טוב לאוכלוסייה, לחברה. ולכן שתיים, אנחנו פוסלים. שלוש. A dictionary of American underworld lingo, how to commit the perfect crime. אז ממש לא, אומרים לנו בדיוק ההפך. אוקיי? אומרים ש-the book was not intended for potential criminals. אוקיי? לא, המטרה של המילון זה לא לעזור לפושעים פוטנציאליים. ולכן זה, אין לנו בכלל קשר או דיבור על איך אנחנו בעצם מבצעים את הפשע האולטימטיבי. פוסלים את תשובה מספר 3. תשובה מספר 4, From Criminals to Honest Men, The Lives of Frank O'Leary and Maurice Lipsis. האם באמת הכותרת הקטע שתכלול ותיתן בכלליות את מה שדיברו כאן, וידברו, תכיל את, בעצם תפרוט את החיים של פרנק אולרי ומוריס ליפסיס, אם זה היה כותרת הקטע, הייתי מצפה לשמוע מה הם עשו לפני שהם נכנסו לכלא, מה קרה להם, מה הפשע שהם ביצעו, אחר כך שהם נכנסו לכלא, ואיך הם בעצם התהפכו, איך הם ביצעו וערכו את העיתון, שזה מה שגרם להם להיות honest man. אבל אנחנו לא פוגשים את זה. אנחנו פוגשים את ההצגה של המילון, ואיך הוא נוצר, ומי יצר אותו. ופרנק אולרי ומוריס ליפסיוס, הם היו פשוט אורחים של העיתון, שהם היו אסירים. ואחרי שהם השתחררו מהכלא, הם עשו עם זה משהו. כן, גם את תשובה מספר 4. אני אפסול וסמן את תשובה מספר 1, היא התשובה הנכונה.